ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שפגשו את מצרים ואת יבשת אפריקה מזווית שלא ישכחו לעולם. אברהם בייגה שוחט, שר האוצר, על הקריירה בכוורת הקרובה ביותר לרבין, וגם על החופשה הבלתי נשכחת בחולות סיני. דוב שרף, המושל בגבול אילת וטאבה, הנזכר ביממת הרצח ברס בורקה. אסף אגמון, הטייס, איש המבצעים המיוחדים בחיל האוויר, שהעלה את יהודי אתיופיה לישראל בהרקולס, פשוט כנגד כל הסיכויים. שלום, שמי אסף אגמון. רוב חיי ביליתי בחיל האוויר, הן כסדיר והן כאש מילואים. גם היום אני מתעסק בנושא תעופה וחלל כראש מכון פישר. רציתי לקחת אתכם לכמה רגעים במדבריות סודן, באירועים שקשורים בעלאת יהודי אתיופיה. בעיניי זאת הציונות בהתגלמותה. תראה, רגע זה מושג שאין לו הגדרת זמן. הרגע שלי זה 10 שנים, שבהם הייתי מעורב במבצעים החשאיים של העלאת יהודי אתיופיה. זה למעשה משנת 81 עד שנת 91. הייתי בין אלה שיזמו ודחפו שיעשו את זה באמצעות מטוסי חיל האוויר, מטוסי ההרקולס, כי בהתחלה המבצעים האלה בוצעו על ידי לוחמי השייטת ולוחמי חיל הים. תפקידי הייתי מפקד טייסת הרקולסים, מפקד טייסת 131, ואני דחפתי לעשות את זה, דחפתי וזרקו אותי מכל המדרגות מספר פעמים, עד שבסוף הצלחתי, כמובן בעזרת הנסיבות גם כן, שאחרי שהצלחתי לשכנע את גורמי חיל האוויר וצה"ל שזה אפשרי ואנחנו יכולים לעשות את זה, אז הם נכנעו לי והפגישו אותי עם אנשי המוסד. ואז בפגישה עם אנשי המוסד אמרו לי, שמע, אתה בחור נחמד ופטריוט והכל בסדר, אבל המטוסים שלך, כשהם לוחתים במדבר, הם משאירים סימנים. ואז יגלו שהיינו פה, והמבצע של לעלות 50,000 נשים זקנים וטף יגדע באמצע. אני עונה להם בבושת פנים, מקפל את הזנב, הולך לטייסת ומתחיל להגיד, רגע, איך נעשה שלא נשאיר סימנים? ואז אנחנו חושבים, רגע, נוציא את האוויר מהגלגלים, אז יהיה פחות סימנים, נשים איזה משהו כמו מגרפות אחרי הגלגלים. בקיצור, לא מצאנו פתרון. ואז אמרתי, רגע, יכול להיות שיש ברחבי סודן שדות נטושים מימי מלחמת העולם השנייה, כמו שיש אצלנו בסנג'ין, פלוגות, עין שמר. בטח גם אצלהם יש. הבעיה שלא היו, לא היו לנו מפות ולא היו תצלומי לוויין של האזור הזה. ואז באחת ההזדמנויות שהייתי בבסיס חיל האוויר האמריקאי בארצות הברית, נכנסתי לחדר מבצעים שלהם, ששם אנחנו מקבלים את המפות שלהם, אנחנו מתכננים את הטיסות, ואמרתי להם שיש לי תחביב של לאסוף מפות עתיקות מאזור המזרח התיכון, ואולי יש להם במקרה איזה משהו שהם לא צריכים, הם יכולים לתת לי. אחרי הם הביאו לי כמה מפות, ובין המפות היו מפות, אמנם בקנה מידה גדול, של אזור סודן, האזור הרלוונטי, ושם היו סימנים של שדות תעופה מימי מלחמת העולם השנייה. עכשיו השאלה, אוקיי, יש לך סימנים, אבל זה לא אומר שנשאר שם השדה. יכול להיות חרשו את זה, יכול להיות בנו ליד זה עיירה קטנה, יכול להיות שיש ליד זה מעל בדואי, שלא מאפשר לבצע. איך אתה נותן תשובה? גם את זה אמרו לי בחיל האוויר, כל הזמן יפנו את הבעיה אליי. טוב, תראה לנו שאפשר לנחות שם. ואז במקרה באותה תקופה התקינו בטייסט שלנו על מטוסי הרקולס מערכת ראיית לילה שהיא אמנם נועדה לניווט והיא לא נועדה לצילום, אבל אמרנו, רגע, היא רואה בלילה, אנחנו נטוס לשם בלילה, אנחנו יכולים להגיע, נראה את הנקודות האלה, נצלם ונראה אם, מה אנחנו מוצאים שם, אולי זה משהו רלוונטי. וזה מה שעשינו, טסנו לשם ומשלוש שדות מצאנו שאחד מהם הוא במצב תקין, הוא באזור לא מיושב ואפשר לבצע שם נחיתה בלי שיגלו אותנו ולקחת משם את העולים.
ואכן, זה מה שנעשה. אמנם עשו לפני זה עוד מבצע גם מקדים, ולא כל כך סמכו עלינו, אז שלחו לשם במבצע מאוד מורכב, מסוקים, שלחו לשם את אנשי סייר צלחנים, וחלק מאוד יחידה, לא משנה. הם בדקו וראו שמה שאנחנו אמרנו מהצילום שעשינו זה נכון, וככה יצא המבצע הראשון, שאני הייתי הטייס שהטיס את המטוס לשם, נחתנו, ולנו בטיסה בצורה מאוד חלקה ומאוד בטוחה, יחסית למבצעים היותר מורכבים והמסוכנים שעשו דרך הים עם סירות גומי, הבאנו 63 עולים, כי הם לא האמינו שאפשר להביא כמויות כאלה גדולות, כי בהרקולס אפשר. ואז זה היה כל כך מוצלח, שהם אמרו לנו, בואו מהר תעשו עוד אחד, כי את כל המבצעים האלה היינו עושים בשבוע אחד כל חודש, בשבוע שאין ירח, שהכל חשוך, שלא יכולים או קשה לגלות אותנו. ואז עשינו עוד מבצע כזה מיד, תוך שבוע, עוד פעם אני טסתי, כי כבר הייתי שם, אז הכרתי, והיינו שמחים וטובים ואמרנו, אוקיי, מעכשיו אנחנו נעשה אין ספור מבצעים כאלה עד שנעלה את כל יהודי אתיופיה. ואז התגלה לנו שבועיים אחרי זה, קיבלנו שדר מאנשי המוסד, שהמסלול נחסם בבולדרים, באבנים גדולות. זאת אומרת, הבנו שגילו, שגילו שהיינו שם, והבינו שאנחנו לא, שצריך לחסום את המסלול. היום בדיעבד אנחנו יודעים שהם לא העלו בדעתם שיש משוגעים במדינה שקוראים לה ישראל, שטסים לאפריקה בשביל לעלות שם עולים. הם חשבו שזה מטוסים לובים שבאים לעזור למורדים שם, ולכן הם חסמו את זה. אבל אז היה לי יותר קל לעבור את המדרגה הבאה, שבה אמרתי לאנשי המוסד, תראו, תראו כמה זה הרבה פחות מסוכן, תראו כמה אנחנו יכולים לעלות הרבה יותר אנשים במכה אחת. אז בואו נלך ונמצא מקומות במדבר, רחוקים, ננחת שם, אמנם נשארו סימנים, אבל אחרי זה הרוח, שיש שם רוח חזקה, תטשטש את הסימנים, וכל זה אף אחד לא עלה על דעתו שבאים לפה מטוסים, וכל זה באנו פעם אחת למקום אחד, לא נבוא יותר, נלך למקומות אחרים, סודן זה המדינה הכי גדולה באפריקה, זה מדינה ענקית, והצלחתי לשכנע אותם. וככה התחיל מסכת של מבצעים, שבהם אנחנו היינו אנשי המוסד, שהם היו בכלל בסיפור כיסוי של מפעילי כפר נופש ליד פורט סודן. ביום הם היו כאילו מועדון, הים התיכון כזה שעושה אגדי אגדו עם האורחים שהגיעו מבלגיה ומכל ארצות אירופה תחת איזה כיסוי של מועדון נופש בלגי, ובלילה הם היו יוצאים לעשות את המבצעים האלה. וככה המשכנו לעשות את המבצעים האלה. סיפור אחד, שאף פעם לא סיפרת. יכול להיות שהיום אנשים לא כל כך מסתדר להם ממה שהם מכירים אותי, שאני מאוד אהבתי ספורט של אקסטרים, לא הייתה אומגה הכי מטורפת שהיינו עושים בין העצים באקליפטוסים שלא הייתי מנסה אותה, כולל שלמרות שאף אני גדלתי בקריית אליעזר, ואחרי זה עברנו לקריית חיים. בקריית אליעזר, הבריכה שלנו הייתה בריכת בת גלים, ושם היה מגדל קפיצה מאוד מפורסם, אולימפי וידוע, ולמרות שמעולם אף פעם לא קפצתי מהמגדל, אז אמרתי, יום אחד הלכתי עם אבא שלי, לא זוכר בן כמה הייתי, אמרתי לו, אבא, תסתכל, אני הולך לקפוץ מהמגדל. והוא לא האמין לי שאני הולך לקפוץ מהמגדל, וקפצתי מהמגדל. אז זה סוג הדברים שאולי אנשים היום, זה לא כך מסתדר להם עם התדמית שלי, אבל אני מאוד אהבתי לעשות דברים מהסגנון הזה. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? שיחקתי כדורגל בנוער של הפועל תל אביב, ועד היום אני יועץ של הקבוצה. שיחקתי כדורגל בנבחרת הנחל שהייתי בצבא, שיחקתי בנבחרת הטכניון שהייתי בטכניון, ושהייתי ראש מועצה בערד, ערד הייתה בליגה ג' הייתי משחק מפעם לפעם. אני מאוד אוהב ספורט, לא רק כדורסל, לא רק כדורגל, אני היום כדורסל. אבל אם אתה רוצה עוד משהו לדעת, שזה לא רק אני, זה אנחנו קבוצה שלמה. אני לאורך כל שנותיי בארץ, לפי דעתי, הייתי בחופשה בבית מלון במשך 30 שנה, אולי פעם אחת. אנחנו פעמיים בשנה היינו נוסעים לסיני, משנת 72. חבורה של 10 משפחות. היו לנו אוהלים, היו לנו מטבחי גז כאלה, היו לנו ג'ריקנים, ידענו לארוז את האוכל לשבוע, ארוז בצדניות סגורות וחתומות, ומבחינתנו, בעיקר לרזבורקה, זה היה מקום ששם היינו הרוב הזמן, מבחינתנו זה היה הגן עדן. עשיתי חשבון שהילדים שלי, אם אני לוקח במצטבר כמה זמן הם היו, כמעט שנה לאורך חייהם בסיני.
ומאוד אהבתי את זה. מבחינתי זה לא היה 5 כוכבים, זה היה 1,000 כוכבים. סיפור אחד שמעולם לא סיפרת. בשיחה, היה לי ביקור של שר החוץ באותו זמן, מר שמיר, עם זיכרונו לברכה, עם המפקד שלי באותה תקופה, תת-אלוף דב ציון. ובשיחה בשלוש עיניים, אני ביקשתי הנחיות משר החוץ, מה לומר לאותם שייטים אילתיים שהיו רגילים להפליג בצורה חופשית לדרומה, ובאותה תקופה המצרים התחילו לעצר את צעדיהם ולגרש אותם, ורציתי ממנו לדעת מה לומר להם, מה מותר ומה אסור. באותה תקופה לא נקבע גבול ימי בין ישראל למצרים, זה נשאר מחלוקת לדעתי עד היום, היות ויש חילוקי דעות אם קו הגבול בים אמור להיות קו אנכי ישירות לים או המשך הגבול היבשתי. ואז נוצר מצב של משולש, הצד שהישראלי טוען, הצד שהמצרי טוען, הגבול לא ברור. אבל זאת לא הייתה בעיה, כי היו יורדים הרבה יותר דרומה מזה. יתרה מכך, משהו שלא יודעים עליך. בבקשה? משהו שלא יודעים עליך. עליי. הרבה מאוד דברים לא יודעים עליי. אחר אחד. למשל, שלא סיימתי בית ספר. לא סיימתי את חוק לימודיי. אני באותה תקופה הוגדרתי כבחור עם פוטנציאל אדיר, אבל בטלן ולא מוכן ללמוד. היום לדעתי מגדירים את זה את הדיסלקטים למיניהם, וכנראה שאני דיסלקט. אני חש בזה עד היום, וזה לא הפריע לי לשאוף לקבל תפקידים, להתמודד על תפקידים ולבצע אותם בצורה הטובה ביותר.